הכנסת אין לי שום התנגדות, ובכלל לא חשבתי שהדיון יהיה האם לכנסת מותר או לא. הכנסת, אם צריך לדון, שתדון ותבדוק ותקבע. זה בסדר גמור. כשיהיה לשר האוצר החלטה בנושא, אין לי בכלל ספק שהוא יעמוד מעל דוכן זה ויביא אותה בפני חברי הכנסת. הוא מחייב דיון שקוף וברור, ואני חוזר עוד פעם לחקיקה ראשית בכנסת. אין סיבה, לאור גם המסקנות של צמח, שהדברים האלה לא יעלו לשיח בכנסת ישראל. ככזה אין לי ספק שזה לא צריך לעבור בחוק הסדרים או בחופזה, אלא הדברים צריכים להיות כאן ממש בדיון עומק ולהיכנס לכל הקושי. אני שמח שזה על דעת כל חברי הוועדה, שמענו גם את חברת הכנסת גמליאל. רוב חברי הכנסת דורשים את זה, אנחנו החתמנו יותר מ-60 ח"כים, כולל מהקואליציה, על פנייה לראש הממשלה, להעביר את הנושא הזה לכנסת. אי אפשר שסוגיה כזו, שיש לה משמעויות כל כך מרחיקות לכת, תיסגר בדלתיים, מאחורי דלתיים סגורות. חוק רשות השידור, היו כל כך הרבה ועדות וכל כך הרבה דיונים, ועל הנושא הזה, שההשפעה שלו היא כל כך דרמטית, גם לכלכלת ישראל, גם לחיי הפוליטיים של מדינת ישראל, לכל כך הרבה נושאים, מסרבים משום מה להביא את זה לדיון כאן.